היה ביש מזל. אתם יודעים מה זה ביש מזל? יופי, היה דפוק במזל שלו. מה קרה? יום אחד מישהו אמר לו שיש מעבר להרי החושך, יש מעיין. יש מעיין, ומי ששותה מהמעיין וברך שהכל נהיה מדברו, המעיין אומר לו מה המזל שלו. איפה המזל שלו מונח? הוא אומר, מה באמת? הוא אומר לו, כן. אני מכיר שניים שהלכו לשם, חזרו, המזל שלהם מתהפך. אבל הוא אומר, תשמע, זה סיפור ללכת, אתה צריך לעבור את הרי החושך, אחרי זה יש מדבר מלא עריות ודובים ושדים וליליות, הוא אומר, תגיע לשם בסוף, אתה תשאל את הזה, בסוף יהיה בסדר, אבל בינתיים יכול להיות מצב לא טוב. טוב, מה הוא עושה? החליט שהוא הולך, יוצא לדרך, הקיצר איך שהוא נכנס לסל היער, פוגש אותו אריה. מה אתה עושה פה? אומר לו אריה. הוא אומר, אני הולך לחפש את המזל שלי. אומר, איפה אתה מחפש את המזל שלך? הוא אומר, מעבר להרי החושך, שם יש מעיין, ששותים ממנו, ברכים שהכל נהיה מדברו. הוא אומר, טוב, תלך לחיים טובים על שלום, יש לי בקשה אליך. כשאתה שם במעיין, תגיד לאריה שלום מרגיש טוב. תגיד למעיין שלום מרגיש טוב. אני כבר כמה שבועות עם כאבי בטן נוראים. מה אני עושה כדי להרגיע את הכאבי בטן האלה? כך הוא שואל אותו. טוב, אומר לו, בלי נדר, אני אלך, אני אחזור, אני אשאל אותו. טוב, הולך עוד כמה קילומטר, ויש שם עץ של תפוחים. הוא מתיישב תחת העץ של התפוחים ונח. הוא רואה עץ של התפוחים, אומר לו, אדוני, לאיפה אתה הולך? מה אתה עושה פה בתוך היער? הוא אומר, אני הולך למעיין, הולך לשאול אותו מה עם המזל שלי. ואוף, אם אתה הולך לשם, תעשה לי טובה, תשאל אותו גם משהו בשבילי. ומה אתה רוצה לשאול? הוא אומר, תראי, אני בעבר הוצאתי מאות תפוחים. מאות תפוחים הוצאתי החוצה. בזמן האחרון, 2-3 תפוחים בעונה. שאל אותו, מה קרה למזל שלי? שאל את הידע, טוב, בסדר, בלי נדר, אני אלך, אני אחזור וחזור. טוב, הולך עוד כמה קילומטר, מורה בקטה, אני פותח את הבקטה, רואה שם בחורה קשורה עם חבלים, כל הדרך. היא שואלת אותו, מה אתה עושה פה? אז הוא אומר, אני הולך לבדוק את המזל שלי. הוא אומר, ומה את עושה פה? אז אומרת, אני הבת של המלך, והאויבים של המלך חטפו אותי, וקשרו אותי פה, השאיר אותי עם אוכל, אני לא יכולה לעשות שום דבר, אני קשורה בידיים וברגליים, יכולה לאכול אוכל, אבל משאירים אותי חי, אבל זהו, אני לא יכולה לצאת מפה, קשורה גם בידיים, גם ברגליים, וזהו, ככה. זאת אומרת, אתה הולך לשם, אני שואל מה המזל, תשאל גם מה המזל שלי, אם אתה נמצא לעשות, בלי נדר, אני אשאל גם המזל שלה, טוב. אומר, הגיע לשם, הוא שואל את המגיע למעיין, אומר, שלום אדוני המעיין, ברוך אתה השם, שהכל נהיה מדברו, שותה, נו, עכשיו הגיע הזמן של השאלות. אדוני המעיין, אולי תגיד לי מה עם המזל שלי? מה עם המזל שלי? המעיין לא עונה לו. אז הוא החליט שמה? הוא החליט שהוא לא בירך מספיק בכוונה. הוא לא כיוון שמביה ואדנות וכל מה שצריך, הוא יחכה עד שהוא יהיה צמא, כי השותה מים לצומו מברך שהכל נהיה מדברו. הוא יחכה עד שיהיה צמא, ושוב פעם בירך שהכל נהיה מדברו. אבל המעיין, מעיין, אני רוצה לדעת מה עם המזל שלי? המעיין לא עונה לו. הוא הבין שמה שנקרא הוא דפוק, שאפילו המעיין לא מוצא את המזל שלו. זה כזה דפוק. הוא אמר, טוב, אם אתה לא עונה לי, אז רציתי לשאול אותך. פגשתי בחורה, שהיא קשורה שם, היא יותר שבת של מלך, היא קשורה, היא שואלת, מה עם המזל שלה? אז המעיין אומר, תגיד לה, לבחורה, שהיא יכולה להשתחרר, כל אלה שקשרו אותה מתו, ותחזור בחזרה, היא הולכת להיות מלכה. תחזור בחזרה, והבית של אבא שלה היא תהיה מלכה, המזל שלה התחדש, כל אויבי המלך מתו, הכל בסדר גמור. תודה רבה לה. ומה עם המזל שלי? לא עונה. הוא אומר, רק שנייה, יש שם העץ. העץ שאל אותי שאלה, הוא הפסיק לתת פירות, מה קרה? מה עם המזל של העץ? אומר המעיין, תגיד לה מה העץ, שמישהו הלך ושם מתחת לעץ, שם שם קופסה של אבנים טובות ומרגליות. וזה פשוט לוחץ על הגזע של השורש, ואז זה לא נותן פירות, שילך, שמישהו שיוציא משם את הארגז של התכשיטים, ואז יוכל לתת פירות כמה שהוא רוצה. טוב, תודה רבה לך. טוב, היה עוד אחד שאל אותי, הוא שואל את המעיין. אריה שאל אותי, יש לו כאבי בטן כבר כמה חודשים, הוא שואל, מה המזל שלו, מתי זה ייגמר? הוא אומר, תגיד לה, אריה, שהטיפש הראשון שהוא מוצא, מתי שהוא מוצא את הבן אדם, שהוא הטיפש הכי גדול שהוא פגש, שהוא יאכל אותו, ואז הכאבי בטן ייפסקו. יוצא האדם לדרכו, יוצא לדרכו, חוזר לבחורה, ואומר, נו, מה אמר המעיין?
המעיין אמר שכל אלה שהרגו אותה, הצועדים שתפסו אותך, כולם מתו. הוא אמר שאני אשחרר אותך, לכי הביתה. את הולך להיות המלכה. אומרת לו הבת של המלך, תשמע, אתה שחררת אותי? בוא נתחתן. בוא נתחתן! אתה תהיה ביחד איתי, אתה נהיה אותי את מלכה, אתה שמעת, זה המדל, אתה תהיה מלך. אומר לה הגאיש, אומר לה גברת, אני מחפש את המזל שלי, עד שאני לא מוצא, אני לא מוצא, אני לא מתחתן, אני צריך למצוא את המזל שלי. טוב, אומרת לו, תהיה בריא, כל טוב. הוא מגיע לעת, אומר לו, עת, נו מה חדשות? אומר לו, תשמע, הוא אמר שיש לך מישהו שתל פה אבנים טובות ומרגליות, אני אוציא, אתה תתחיל, אומר, יאללה, תוציא כבר. חופר, לוקח טוריה, וואלה, ארגז עם אבנים טובות ומרגליות, אומר, הנה, הוצאתי לך את זה, מעכשיו אתה תתחיל לפרוח. אומר לו, העת, לא יודע מי שם את זה, אבל זה שלך, אתה הוצאת, עכשיו פירות, קח את זה. תכף, תתחיל עכשיו לפרוח. אומר, אני לא לוקח שום דבר, אני מחפש את המזל שלי. טוב, איך עושה את המזל? טוב, יוצא החוצה מהיה, פוגש אותו אריה, אומר, נו, מה היה? הוא אומר, חזרתי, נו, מה היה? אומר, שאלתי את המעיין, מה המזל שלי? לא ענה. פגשתי את הבת של המלך, הוא אמר, תחרר אותה, שחררתי. אמר, אתה תחתן איתי, אמרתי, אני מתחתן רק עם המזל שלי, חפש את המזל. אחרי זה מצאתי אבנים טובות ומרגליות, אמר לי, תיקח את זה, חפש את המזל שלי. נו, עכשיו הגעתי אליך, הוא אמר, שאתה פוגש את האדם הטיפש הכי גדול, תטרוף אותו. אז גם אמר, אומר אריה, אני לא מצאתי טיפש יותר גדול ממך, ואכל אותו. מה הוא רוצה לקחת מזה? רוצה לקחת, כולנו מחפשים כל מיני קבלות, חפש את המזל שלך, חפש את המזל. יש לנו אפשרות, בימים האלה, המזל הכי גדול שיש לנו, אתה יכול להידבק עם הקדוש ברוך הוא. יש לך אפשרות להיות מחובר לקדוש ברוך הוא, מן של אני לדודי ודודי לי, ולקבל את האוצרות הכי טובים. החודש הזה הוא בחינת אריה שעד מי לא יירא, שלא נהיה טיפשים ונחפש את המזל שלנו. המזל שלנו שאנחנו יכולים ללמוד תורה, ולשבת ולהגות בתורה, ואם כך נעשה נזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו.